אמון, שאם הלב העניין זה לחפש את מה שאני רוצה, ולא את הדרכים, אז, אז אני מחפש את, את העצם של המציאות, לא משנה איך לתאר. תראה, אתה... אני יכול לתאר את זה לב כל מיני צורות. בן אדם אומר, אני לא יודע באיזה דרך ללכת, נכון? אבל להגיד, אני לא יודע באיזה דרך ללכת, זה נכון, אם אתה כבר יודע לאיפה אתה רוצה להגיע. נגיד, אני רוצה להגיע לחיפה, באיזה דרך ללכת? אבל אם אתה לא יודע לאיפה אתה רוצה לצאת בבוקר, נגיד, מה נגיד עכשיו בוקר, ואתה אומר, אני רוצה ללכת לאיפה שוב, ואני לא יודע לאיפה. עכשיו, זה הגיוני שתגיד, באיזה דרך אני צריך ללכת? אבל אתה לאיפה אתה רוצה להגיע, תחליט לאיפה אתה רוצה להגיע, ואז נבדוק באיזה דרך ללכת. אתה יודע, תן לך דוגמה, אתה נגיד עומד באיזה צומת, הגעת לצומת תנועה, ואתה שואל אנשים, איזה דרך ללכת, איך לפנות, ימינה או שמאלה? תגיד לי, אני צריך להיכנס פה ימינה או שמאלה, או להמשיך לשם, אז אומרים לך, לאיפה אתה רוצה להגיע? אתה אומר, תראה, אני לא, לא יודע, אבל תגיד לי לאיפה אני צריך לפנות, אני אבדוק אם זה מתאים לי. איך, אבל איפה אתה רוצה להגיע? איפה אתה רוצה להגיע? איפה אתה רוצה להיות? כן, אבל השלם במשל והנמשל זה אותו דבר, כי בנמשל, לפחות אני לא יודע, אני לא יודע במדויק מה הנקודה הסופית, אני מגיע אליה. עוד פעם? אני לא יודע במדויק. איפה במשל או בנמשל? בנמשל. במשל יכול להיות, אני רוצה להגיע לתל אביב, אז אני... אוקיי. אפילו שאף פעם לא הייתי שם. אוקיי. לא, אבל אתה כבר יודע לאיפה אתה רוצה להגיע. כן, אבל בנמשל, אני לא יודע אם אני יכול לדעת. לא, וגם במשל אתה לא יודע אם אתה רוצה. עד שלא תהיה איך, אולי אתה בסוף תתחרט. אתה חושב שאתה רוצה. בסדר. גם אתה לא יודע, אולי תתחרט, אולי תהיה בתל אביב ותתחרט שאתה רוצה לחזור. זה נכון. זה איזשהו משמעות. למה? זה אותו דבר כמו בנמשל. אותו דבר. תראה, אני אסביר עוד פעם. אני אסביר עוד פעם. יש. אני רוצה להגיע למשהו. באיזה דרך ללכת? זה הגיוני. אני רוצה לברר מה האמת. באיזה דרך לברר מה האמת? אני רוצה להיות מאושר. באיזה דרך אני אהיה מאושר? זה הגיוני. אבל באיזה דרך ללכת? מה אתה רוצה? לא יודע. אז בשביל מה אכפת לך באיזה דרך ללכת? עכשיו, עוד פעם, יכול להיות דוגמה. אני רוצה לברר את האמת. באיזה דרך לברר את האמת? יכול להיות שאחרי שנברר את האמת, תגיד, לא רוצה את זה, רוצה משהו אחר. אבל לפחות, כשאתה שואל באיזה דרך ללכת, אתה שואל את זה ביחס למשהו. כן. מה, הבנת? עוד פעם, אתה נגיד, בן אדם אומר, מה הכי טוב, להיות דתי או חילוני? אני אומר לו, למה הכי טוב למה? לאיזה מטרה? למטרת עולם הזה, למטרת עולם הבא, למטרת יום כיפור, למטרת מוצא יום כיפור, לאיזה מטרה? שהוא אומר, לא, אתה יודע, לא, אני לא החלטתי מה אני רוצה. אני אומר, אז מה אכפת לך? מה זה משנה בכלל מה אתה עושה? עכשיו, בן אדם יכול להגיד, תראה, אני רוצה להגיע לאיפשהו. נגיד, אני רוצה שיהיה לי טוב, איזה דרך ללכת, ואז אני אתחיל לדון איתו, פה, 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 פה. יכול להיות שכשיהיה לו מה שהוא רוצה, הוא יגלה שהוא לא רוצה זה, שהוא רוצה משהו אחר. אבל לפחות כשהוא בדק, הוא באיזה דרך ללכת, אין אפשרות לתת תשובה אם אתה לא שואל מה השאלה. באיזה דרך ללכת, זה כאילו לשאול האם הדרך הזאת טובה או רעה, אבל טוב ורע זה ביחס למשהו. מה אתה מבין? אתה מבין את זה? לשאול באיזה דרך ללכת, זה כאילו להגיד, תראה, הדרך הזאת היא טובה, אם כל הדרכים טובות באותו מידה, אין שאלה. אם כל הדרכים רעות באותו מידה, אין שאלה. כשאתה שואל האם באיזה דרך ללכת, זה כאילו, מה טוב עבורי? איזה דרך תעשה לי הכי טוב? אבל איזה דרך תעשה לי הכי טוב? מה זה טוב עבורך? אם תגיד מה זה טוב עבורך, אז נוכל לבדוק האם הדרך הזאת מקדמת אותך לטוב הזה או לא. אבל אם אתה לא אומר מה טוב עבורך, אז איך נדע אם הדרך עוזרת לך או לא? מה אתה אומר? מה אתה מבין? אבל הבעיה היא שגם שאני לא יודע מה הטוב שאני... אז תגיד, אני רוצה לברר מה הטוב עבורי. אז תגיד, הנה, אני רוצה לברר מה טוב עבורי, אני רוצה לברר מה זה טוב, אני רוצה לברר לאיפה אני רוצה להגיע. דוגמה, זה הגיוני.
ואני שואל מה יותר טוב, זה או זה, אבל אתה עוד לא יודע מה אתה רוצה בכלל. אתה כמו סערורי, הולך, אבל מה אתה רוצה? איפה אתה רוצה להגיע? ואם יתנו לך, אתה תהיה רגוע, גם לא יודע. מה אתה מבין? לכן מה? אני לכן בחיפוש שלי, אז יש לך שתי אפשרויות. או להגיד לא אכפת לי, כן, מה אכפת לי? אני הולך לטייל, מה אכפת לי לאיפה אני הולך? אבל אז זה גם לא משנה לאיפה אתה הולך. או, נגיד שאתה אומר, בוא נלך לטייל, איפה שאני ארצה, אני אלך. ואם פתאום חסום, אתה הולך ימינה, שמאלה, אתה לא אכפת לך, אתה אומר, אני רק מטייל, זה לא משנה לי לאיפה. אפשרות נוספת שאתה הולך, וכמו היום, ואפשרות נוספת שאתה אומר, רגע, סטופ, עצור. אני רוצה להבין לאיפה אני רוצה להגיע. קודם כל, מה המטרה שלי? לברר מה המטרה. לקוח, לקוח, בן אדם, בא לקנות מוצר, נכנס לחנות, המוכר בא אליו, הוא אומר לו, בוא אני אעזור לך. הוא אומר לו, אוקיי. אז הוא תופס את הלקוח, המוכר לוקח את הלקוח, תופס אותו, הוא אומר לו, בוא תקנה טלוויזיה, בוא תקנה זה. הוא אומר לו, לא, אני לא, לא רוצה את זה. לא, ולמה אתה לא רוצה את זה? למה אתה לא רוצה את זה? זה טלוויזיה טובה, זה. הוא אומר, אני לא רוצה את זה, זה לא מעניין אותי, אני לא. הוא אומר לו, ולמה אתה לא רוצה את זה? עכשיו, מה המוכר פספס? אז המוכר אומר לו, אולי אתה לא רוצה את הטלוויזיה הזאת כי זה וזה, בוא ניתן לך משהו אחר, ואז הוא מציע משהו אחר, ואז הוא אומר לו, אני גם לא רוצה. אז המוכר אומר לו, תראה, אתה לקוח בעייתי. אז הלקוח אומר לו, אתה מוכר בעייתי, אתה לא שאלת בכלל מה אני רוצה לקנות. תברר מה אני רוצה לקנות, ואז תציע לי, אתה עוד לא בירת מה אני רוצה, אני בכלל רוצה לקנות המון, מה אתה מציע לי מיטה? קודם כל תשאל מה אני רוצה לקנות, ואז תציע לי. אבל אם אתה עוד לא יודע מה אני רוצה לקנות, קודם כל שואלים מה אתה רוצה לקנות. בירור צורכי הלקוח, אתה מכיר את זה? קודם כל תברר מה הלקוח רוצה, ועכשיו תראה מה אתה יכול להציע לו. אבל אם אתה מתחיל למכור ללקוח לפני שבירת מה הוא רוצה, אז אתה קוקו. עכשיו הלקוח נכנס לחנות, יש לך סופרמרקט. אתה אומר לו, בוא נמכור לך בלי שאתה יודע מה הוא רוצה. אני נגיד, בא בן אדם, אני אומר לו, לא משנה מה אתה רוצה, אני אמכור לך. כי אני יודע מה הוא רוצה. אבל זה שונה. אני מוכר לו בפתרון מופשט. אני מוכר לו פתרון שיתאים לו לכל מצב. אבל אתה המוכר של עצמך. אתה קם בבוקר ואומר, אוקיי, איך אני עכשיו מה זה? אבל רגע, מה אתה רוצה? לאיפה אתה רוצה להגיע? מה אתה מבין? מה הבנת? הבנתי מה שאתה אומר, אבל... לא, מה הבנת שאני... כמו שבוע, אבל מה שאני... מה שאתה אומר כלפי, אני לא מבין. אוקיי. עליהם לא... למה? מה כן הבנת? בוא תתחיל מה הבנת, מה הבנת? מה שהבנתי, שקודם כל צריך... בן אדם שמבקש משהו. אוקיי. הוא רוצה משהו. אז אפשר... אם הוא רוצה משהו, אז אפשר להביא לו... מה שהוא רוצה. תגיד לו, יש, אין לנו במלאי, תבוא מחר, תזמין. אבל אם בן אדם לא מגדיר את הרצון שלו, מה הוא רוצה, מה באמת הוא רוצה, אז אין אפשרות להוביל אותו לשם. לא, אולי יש אפשרות. אתה יכול לעבור איתו אחד, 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 את כל המוצרים שבחנות, ולקוות שהוא יבין שהוא רוצה את זה ושהוא ירצה את זה. אבל הכי אפקטיבי זה לשאול את הלקוח מה אתה רוצה. נכון. אז יש לקוח שאומר, סתם באתי להסתכל. אוקיי, אז אתה לא מפריע לו, הוא לא מפריע לך, אתה אומר לו אל תפריע לנו. אז הוא מטייל והולך. אבל אתה לא, הוא לא מציק לך, אתה לא מציק לו. אבל אם הוא מתחיל לשאול שאלות, אתה אומר לו, תסביר לי מה אתה מחפש. אל תפריע לנו, אנחנו באמצע עבודה. תגיד מה אתה מחפש, נראה, כאילו אתה מפריע פה ללקוחות אחרים, תפסיק להסתובב פה בחנות. אז פה, אז מצד בן אדם שמחפש, זאת אומרת, אני אומר את השאלה, למה? למה אני מחפש? מה אני מחפש?
כן, לא איך לחפש, או איפה לחפש, מה אני מחפש. עוד פעם אני מסתבר. רגע, רגע, חכה. קודם כל, מה אני מחפש? ואם אתה רוצה להעלות את הרף, שיהיה יותר מדויק, מה הדבר שאם אני אחפש אותו, אני אפסיק לך, אני אפסיק את החיפוש? זאת אומרת, צריך למצוא מה הדבר, שאם אני אמצא אותו, אני אפסיק לחפש. כי אם אני אמשיך לחפש גם אחר כך, אז מה זה נתן לי שחיפשתי? כן, אבל החלפנו מילים במילים. אני מרגיש שאני החלף, אני מרגיש שזו החלפה מילים במילים. כי גם את המושג הזה אני לא... לא, מה לא? וגם מה כן? קודם כל תסביר לי מה כן הבנת, לא מה לא הבנת. לא, הבנתי שאני צריך להחלט את השאלה, לדייק יותר ולומר מהו הדבר שאני... שאני אמצא אותו, אז אני אחפש, אני אפסיק לחפש. נכון. אבל מה הבעיה שלי עם זה? מה? אבל מה הבעיה שלי עם זה? שזה אותו דבר, זה כמו מה שהיה לי, כי גם את המושג הזה אני לא מבין אותו. איזה? המושג הזה עכשיו. איזה מושג? מה הדבר שאם אני אמצא אותו, אני אפסיק לחפש. נכון, אז איזה מושג אתה לא מבין? הנה, הספרת יפה. כן, אבל זה גם סובייקטיבי, אז גם יכול להיות... אבל גם הדבר הזה, שאני מתאר אותו במשמעות האמיתית שלו... אתה הכל, תראה, החיפוש הוא סובייקטיבי, נכון? אז הכל זה סובייקטיבי. לחפש זה סובייקטיבי, ולמצוא זה סובייקטיבי, ולהפסיק לחפש זה סובייקטיבי. הכל סובייקטיבי. בסדר, מה הדרך הנכונה? זה גם סובייקטיבי. נכון. מה הדרך הנכונה ומה... רגע, זה נכון, רגע, זה נכון, נו, אז... אז מה עשינו? אז אני מרגיש שלא עשינו כלום. למה? מה לא עשינו כלום? אתה יוצא לדרך לחפש. אתה יוצא לדרך לחפש. כן. את מה אתה רוצה לחפש? את מה שאתה רוצה בצורה סובייקטיבית. אז תשאל את עצמך, מה אני רוצה בצורה סובייקטיבית? לפני איך אני מחפש את זה, קודם כל, מה אני רוצה? אתה לא מבין? כן, כן, לא, אני לא יודע, אני לא יודע. מה הבנת? הכל זה סובייקטיבי, בהתחלה זה חייב להיות סובייקטיבי, אתה לא יכול לשאול את זה, גם אם יש סובייקטיבי, גם אם בסוף אתה צריך לפגוש אותו, אתה לא יכול להתחיל להיות, אתה לא יכול מההתחלה אובייקטיבי, כי כל מה שתגיד זה סובייקטיבי, נכון? כן. אז אתה מתחיל בסובייקטיבי, אז אתה בודק, מה אני רוצה באופן סובייקטיבי להגיע? אז ביחס, כי אין לך משהו אחר, אין לך אפשרות, לא, מה אני צריך באופן אובייקטיבי? מי אין לך אובייקטיבי? אתה כל מקרה אתה סובייקטיבי. אז ביחס לזה, אז החיפוש שלי בדרך הנכונה, אז זה כן מתייחס כלפי נקודה מסוימת. זה אני חוזר לתחילת השיחה. אבל עוד פעם, מה אתה מחפש? לא הבנת. רגע, אז מה לא הבנת? אז הבנת או לא הבנת? עשיתי סיבוב, חזרתי אותה. מהו הדבר שבאופן סובייקטיבי אתה חושב? שאם תקבל אותו באופן סובייקטיבי, אז תפסיק באופן סובייקטיבי את החיפוש הסובייקטיבי. כן. תראה, אם הייתי אומר לך, שאתה יודע מה אתה מחפש? אתה מחפש, יש לי משלך מה אתה מחפש, אתה מחפש להביא את הספר הזה להיות אלוהים. זה מה שאתה מחפש. אבל, אם תבין אותו, אתה אחר כך תהיה בדיוק במצב הזה, אתה תרצה לחפש משהו אחר. אז זה נתן? מה זה נתן? נגיד לך, אתה יודע, אם אתה תלמד אצלי בישיבה, אני יודע מה אתה מחפש. אתה מחפש להגיע לגן עדן וללמוד תורה עם הצדיקים, נגיד. ואם אתה תלמד אצלי בישיבה, אתה תגיע לגן עדן, ואז אחרי שתגיע לשם, עכשיו אתה תלמד תורה עם הצדיקים. עכשיו, אז אתה שואל אותי רגע, כשאני אלמד תורה עם הצדיקים, אני אהנה מזה או לא אהנה מזה?
אני תהנה מזה. אז אם אני נהנה מזה, זה אומר שאני רוצה את זה. אז אם אני רוצה את זה, זה נדל מחפש את זה. אז מה זה שאלה? כדי ליהנות בגן עדן, אתה צריך לרצות להיות שם. נכון. אתה צריך לרצות שלא יעביר אותך לגיהנום. נכון. זה נקרא מפחד. אפילו אם אתה עולה מדרגה לדרגה בגן עדן, וזה עושה לך טוב, זאת אומרת שיש לך תשוקה לעלות מדרגה לדרגה. כן. כי אם אני תשוקה לעלות מדרגה לדרגה, אז איך העלו אותי מדרגה לדרגה? נכון. אז אם יש לי תשוקה לעלות מדרגה לדרגה, ואני לא רוצה לרדת בדרגה, אז זה בדיוק כמו פה. יש לי עדיין רצון, ואני לא רוצה שיהיה לי רע, אני רוצה שיהיה לי טוב, אותו דבר, רק אחד אחר. כן. אז מה עשינו בזה? כן. אתה מבין? זאת אומרת, לכן זה לא נתן כלום. כי אם בסוף אני עדיין נשאר עם רצון, אז מה זה נתן? כן. אז רואים לך, ואז אתה תתקרב יותר ויותר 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 לאלוהים. אוקיי, ואני אתקרב אליו יותר ויותר ויותר, ומה? וזהו? לא, זה עד לסוף. אז אם זה עד לסוף, ובכל מקרה אני אף פעם לא אגיע, אז מה זה משנה אם אני תקוע פה או תקוע שם? לא, אני יכול להיות הבדל, כי כשאני תקוע פה אני עדיין עם ייסורים, אבל שם זה כל הזמן. השתלמות של... אבל זה לא נכון. אם אתה רחוק... התחדשות מרמדת. אבל גם פה זה התחדשות מרמדת. כל דבר זה התחדשות. התחדשות עם סיגים. זה לא מבין. אתה לא מבין, זה לא משנה. אם אומרים לך, אלוהים זה שלמות, ואתה אף פעם לא יהיה לך שלמות, ואתה תמיד רק תתקרב לשלמות. אתה יודע, אני רוצה ממשת במציאות. סבתא, שאני... שאני מסכים? כן. מה, זה לא משנה? בן אדם שהוא הולך מחתונה לחתונה, סתם במשל הכי גשמי. מחתונה לחתונה או מבית העמי לחתונה. אני אומר, גם במושגים החוזים, בסוף, השם, בסוף. מחליף טוב בטוב או מחליף רע בטוב? עובר מצבים בין רע לטוב וטוב רע או... כן, אבל מהיבטים מסוימים, להיות כל הזמן להתקרב לאלוהים, יש בזה גם חיסרון. אתה יכול להגיד, אני רוצה להתרחק קצת. אני רוצה ליהנות מדברים רגילים, גם זה יכול להיות. אז אם יש את התופעה הזאת שם. למה לא? למה לא? למה שלא יהיה? כמו שאתה רוצה להיות שם, הוא רוצה... כל דבר יש בו יתרון בחיסרון, נכון? זאת אומרת, יש יתרון בלהתקרב לאלוהים, יש יתרון בהתרחק. אם היה רק חיסרון, אז אלוהים לא היה מרחיק אותנו. זה לא משנה, אתה לא משנה. יש רצון. כן. אם יש רצון, יש חיסרון. נכון. וזה לא משנה איפה אתה נמצא. נכון. אתה נמצא קרוב לאלוהים, אולי אתה אפילו אלוהים וזה לא עוזר לך. כן. גם לאלוהים יש רצון, אז מה זה משנה אם אני אלוהים או בן אדם? לאלוהים יש רצון? לא יודע. אם אני לא רוצה, אז מי משנה פה מה ש... מי יכריע מה שקורה? הוא, בלי שהוא רוצה. אז אולי זה אלוהים זה. לא, זה לפי מה שהוא רוצה. אז הוא רוצה לשנות. אז אם הוא רוצה לשנות, אז יש לו חיסרון. אז מה יצא לי שאני אלוהים? אפילו להיות אלוהים זה לא יכול לעזור. אולי אתה תהיה אלוהים אחר. אולי נעשה אלוהים חדש, שלא משנה כלום. טוב, בוא נתחיל מההתחלה. מה אתה חושב על מה שדיברנו? דיברנו כמה נקודות. לא, עכשיו, מההתחלה. כאילו, מה אתה חושב? מה אתה מבין? אני מבין שאני חוזר לראשית השיחה ש... אני צריך הרצון היחסי שלי, וכלפי זה לפעמים את הדרכים. ומה אתה רוצה באופן יחסי? באופן יחסי, אני מחפש את העצם של המציאות. איך? את האמת. לא משנה איזה מידה. אוקיי, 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 אבל לפחות תבין, לפחות תבין שכשאתה מגדיר מטרה, אני מחפש את האמת של המציאות, שאתה מגדיר את זה, תזכור שזו מטרה סובייקטיבית. כן, כן. תזכור, זאת אומרת שאתה נלחם עבור אמת סובייקטיבית שלך. כן. לא, רק תזכור את זה. כן, כן, אני אומר. כי יכול להיות שאם יהיה לך את זה, אתה תהיה בדיכאון, ויכול להיות שאם יהיה לך את זה, אתה לא תרצה את זה. ויכול להיות שזה בכלל לא קיים. נכון. ויכול להיות שזה בכלל רע. ויכול להיות הרבה דברים. מה נעשה? תזכור את זה. כי אם אתה תבין את מה שאמרתי עכשיו, אז אתה תהיה מאושר. למה? אם כל רצון שעולה בך, תראה, כדי להרגיש רע, כדי להרגיש רע, אתה צריך שהמציאות יתנגד לרצון. נכון? כן. עכשיו, אם אתה תזכור את מה שאמרתי, אתה אף פעם לא תרגיש רע.
מה, איזה דבר? אם אתה תזכור שכל רצון הוא רק סובייקטיבי, או במילים אחרות, אם אתה תזכור שכל רצון הוא רק אפשרי ולא מחויב, אז אתה אף פה לא תהיה בהתנגדות רצון. מחויבת, אלא רק אפשרית. אתה הבנת? ואיזה קשר אמרת את זה? אם כל רצון שעולה בך, כל רצון, רצון להיות בריא, רצון להצליח, רצון לחיות, רצון, לא יודע מה, כל רצון שעולה בתוכך, אתה זוכר, הרצון הזה הוא לא מחויב, הוא רק אפשרי, זה רק סובייקטיבי בלבד. זאת אומרת שמה הרצון, זאת אומרת שאיזה רצון מחויב מבחינתך? כלום, נכון? כן. אז אם שום רצון לא מחויב מבחינתך, וכל רצון שיש לך הוא רק אפשרי בלבד, אז אם המציאות היא נגד רצונך, אז אתה לא חווה את זה כרע מחויב, אלא כרע אפשרי. אתה הבנת את זה? כן, כן. מה הבנת? זאת אומרת, זה עצמו ההבנה. זה עצמו, ההבנה הזאת משנה לך את כל חוויית המציאות. מה הבנת? שנייה, לא. אבל נגיד, ההבנה... אל תעשה טובה, אל תשאל שאלה, תסביר מה הבנת לפני השאלה. אל תקפוץ לשאלה, תסביר מה הבנת. מה שהבנתי, שאם אני אבין שכל רצון שעולה בי הוא רצון סובייקטיבי בלבד, כלומר זה אפשרי, זה לא מחויב, אז זה ישנה לי את צורת החיים על כדי שלא יהיה משמעות לסבל. כמעט. או שתהיה משמעות אחרת לסבל. למה? כי מה זה סבל? סבל זה התנגדות בין הרצון? בין הרצון למה שמתרחש במציאות. זאת אומרת, אני חושב שמחויב שיש פה נייר, ואני חושב שמחויב שאני לא רוצה פה יהיה נייר. אם מחויב שיש נייר, ומחויב שאני לא רוצה את הנייר, אז מחויב שרע לי. אבל אם, כשאני רואה נייר, אני אומר, אז רק סובייקטיבי. אולי אין פה, אני רק חושב שיש. וכשאני מסתכל על הרצון, שאומר, אני לא רוצה נייר, אני אומר, אולי אני בכלל כן רוצה, ורק נראה לי שאני לא רוצה. אז הרצון נהיה סובייקטיבי, והמציאות נהייתה סובייקטיבית, ואז הסבל נהיה, נהיה מצומצם. ולא מחויב. אתה הבנת את זה? כן. תסביר את זה. תן דוגמה אחרת. יש לנו רצון ומציאות. כן. אם אתה אומר מחויב שהמציאות היא כזאת, ומחויב שאני רוצה אחרת, אז רע לך בטירוף. אבל אם אתה אומר, זה שהמציאות כזאת, זה לא מחויב. אולי רק נדמה לי, אתה כאילו מטיל ספק במה שאתה יודע. אתה רואה מרביצים לך? אולי לא מרביצים לי. לא, מרביצים לי, מחויב שמרביצים לי. אולי לא מרביצים לי, אולי זה שמרביצים לי זה רק אפשרי, אולי זה רק אפשרי, אולי זה לא מחויב. ואתה מטיל ספק ברצון. אתה אומר, אבל אני לא רוצה שרביצו לי, אולי אני כן רוצה. אולי זה לא משנה בכלל. תבין, אז מה שזה גורם, שגם המציאות הופכת להיות סובייקטיבית, וגם הרצון הופך להיות סובייקטיבי, ואז הסבל גם הוא הופך להיות סובייקטיבי. זאת אומרת, אתה לא חווה אותו כמחויב, אלא רק כאפשרי בלבד. מה הבנת? תסביר. הבנת את זה? כן, כן. אני כאילו כבר שדרגתי לך, לא רק שהרצון הופך להיות סובייקטיבי, גם תפיסת המציאות הופכת להיות סובייקטיבית. ואת כל אינפורמציה שעוברת לך בראש. אני רואה קיר, ואני לא רוצה שיהיה קיר. זה מחשבה. אני רואה קיר, אולי לא. אני לא רוצה שיהיה קיר, אולי לא. עכשיו, אם אני מטיל ספק במה שאני יודע על המציאות, ומטיל ספק במה שאני רוצה, אז במילה גם הקונפליקט נהיה יותר חלש. תסביר את זה. אם אני מטיל ספק... במה שמתרחש, כשאני תופס את זה, אז אני תופס את זה ככה, אבל זה לא מחויב שזה באמת ככה. אוקיי. יכול להיות שזה ההפך אפילו. נכון. נגיד תחושה יחסי לי לדבר מסוים, לתחשת מסוימת. כן? אז אם אני מבין את זה, אז זה בעצמו כבר מעלים את ה... יש שתי נקודות אחיזה. נקודה אחת של מה אני חושב שקורה, נקודה שנייה של מה אני רוצה שיקרה. רגע, מה שאני חושב... שקורה. אבל זה המקנה האובייקטיבית? טוב, יש
מה קורה, ויש מה אני רוצה שיקרה. כן, מה כל איזה התרחשת האובייקטיבית? אז מה זה? כן, יפה. יש מה קורה זה אובייקטיבי, ויש מה אני רוצה שיקרה שזה... סובייקטיבי. יפה, עכשיו פספסת משהו. נכון? אבל פספסת. אין מה שקורה, יש מה שאתה חושב שקורה. זה תמיד סוג, גם מה שקורה זה סובייקטיבי. אז איפה האובייקטיבי? אין אובייקטיבי. כשאתה אומר, מה קורה נגיד? יש פה משהו אובייקטיבי, זה שיש פה קיר זה אובייקטיבי? אתה שאני מדבר איתך זה אובייקטיבי? לא יודע. בראש שלך זה אובייקטיבי. אבל מי לא זה אובייקטיבי? זה אתה חושב שזה ככה. גם מה שקורה זה רק סובייקטיבי, כי אתה חושב שזה קורה. אתה אומר, זה אובייקטיבי? מי החליט שזה אובייקטיבי? גם מה שקורה זה אתה חושב שזה קורה, ואולי זה לא קורה. אולי זה כן קורה. אולי. אבל אתה לא יודע. נכון? אז אתה מספק. אז זה נקרא סובייקטיבי. כן, אבל אנחנו לא יודעים מה באמת קורה. נכון, אבל בסדר, אז כל דבר זה אובייקטיבי. אני רוצה משהו. אולי אני באמת צריך לרצות את זה, אז אובייקטיבי. כן. יפה. אז מה זה שואלים מה אני רוצה ומה שקורה? לא, כל דבר, אתה לא יודע מה קורה באמת. אתה לא יודע, תראה, אתה לא... יש אפשרות שזה פרשנות שאתה לא יודע. זה ככה באמת. נכון, אז מה להביא לכם, מה שקורה... אבל אתה לא יודע מה הוא באמת. נכון, ולכן, מה שקורה, אולי זה אובייקטיבי ואולי זה סובייקטיבי. אולי. אז זה גם בעצמו... אולי, בוא נגיד אולי, חצי חצי. נו, אבל זה בעצמו גם כן גורם ייסורים. נכון, חכה, אבל גם מה שאני רוצה, גם זה אולי אובייקטיבי ואולי סובייקטיבי. זאת אומרת, אתה אמרת שמה שקורה זה אובייקטיבי, מה שאני רוצה זה סובייקטיבי. כן. אבל זה לא נכון, כי שניהם אובייקטיבי וסובייקטיבי באותו מידה. זה מה שאני מנסה להסביר לך. כן, כן. מה הבנת? ההפרדה בין מה שקורה לבין הרצון שלי, כאילו שמה שקורה זה אובייקטיבי והרצון שלו סובייקטיבי, לא מדויקת. מפני שגם מה שקורה... לא בהכרח זה דבר אובייקטיבי. מה שאני חושב שקורה, ומה שאני חושב שאני רוצה. כן. שתי מיותר. מה שקורה בפועל זה כאילו מה שאני חושב שזה קורה, זה גם סובייקטיבי. זה רק שתזכור. כן. יפה. עכשיו, אם אנחנו לוקחים את מה שאתה חושב שקורה, ואת מה שאתה חושב שאתה רוצה, ומורידים את המילה, אני חושב שכרגע קורה ככה וככה, תסתכל. אני חושב שכרגע יש קיר, ואני חושב שכרגע אני לא רוצה את הקיר, אם אני לוקח את המילה שאומרת אני חושב ומוריד אותה, אוקיי? אם אני לוקח את המילה שאומרת אני חושב ומוריד אותה, אז במקום אני חושב שיש קיר, זה הופך להיות יש קיר. ובמקום אני חושב שאני לא רוצה קיר, זה הופך אני לא רוצה קיר. ואז אם יש קיר ואני לא רוצה קיר, כשתי עובדות, אז רע. אבל אם אתה מוסיף אני חושב ש, אז בעצם... המציאות הפכה להיות סובייקטיבית, הרצון הפך להיות סובייקטיבי, ואז גם זה שרע זה פחות, זה רק אני חושב שרע. אז בעצם אתה מבין שזה לא בהכרח רע, אתה כאילו חווה את זה אחרת. מה הבנת? הבנתי שיש פה, יש תפיסה של, תפיסתית, מחשבתית, זה מה שקורה, זה בשכל? זה לא משנה. עכשיו, ויש את התגובה של, את היחס של הרצון שלי למה שמתרחש. נכון. עכשיו, למעשה, שניהם במצב, נגיד, הקיצון, אז אני מקבל את שתי המצבים כעובדה. כמחויב. כמחויב. זה מה שמתרחש, זה באמת מה שמתרחש, ובאמת אני לא רוצה את זה. או רוצה את זה. או אני רוצה את זה. חסר לי. אוקיי. אבל יכול להיות שהאמת היא ששניהם סובייקטיביים. ואז מה שיוצא הוא שאתה מקבל את זה בצורה אחרת, בצורה אחרת, בצורה יותר רכה. אם אתה רוצה ליהנות ממשהו בחיים, אז אתה צריך לעשות בדיוק הפוך. כדי ליהנות, אתה צריך לעשות הפוך. להגיד, אני בטוח זה קורה ואני בטוח רוצה את זה. כי אם אתה תגיד, אני לא בטוח שזה קורה ואני לא בטוח שאני רוצה את זה, אתה גם לא תשמח שזה קורה. אבל יש פה משהו קורה ש... אתה ראית את זה? כן, אני... מה
שאם אני חושב ככה, יש בזה גם כאילו סי, שלילי לכאורה, כי אם זה, אם זה חתונה, אז אולי אני חושב להתחתן. ואולי אני גם לא רוצה להתחתן. כן, אולי אני לא רוצה להתחתן. נכון. אולי היום לא חג פסח, כן. נכון, אז אתה צריך, אז, אבל אתה לא, יפה, עכשיו, מה אתה רוצה? אתה רוצה ליהנות? תגיד, אני בטוח שזה קורה, ואני בטוח שאני רוצה. אתה סובל? תגיד, אני לא בטוח שזה קורה, ואני לא בטוח שאני רוצה. זה הכל. אפשר מישהי, כמה שאלה כן, אפשר? כן, כמה, אוקיי. שאלה אחת. שאלה אחת, אבל ברגע שזה, שאני מנסה ספק, אני לא מבין את זה, אבל הספק עצמו גם כן יש בו צד מסוים. אני לא אומר זה, אני אומר אולי זה טוב, אבל אולי זה כן רע באמת. אז איך הרע הזה לא, לא אוכל אותי? הוא אוכל אותך. אז איך אני נבד ממנו? הבנתי, אתה שואל... אם אני משאר ברמה של ספק, אז יש משהו שואל. הבנתי, אתה שואל, נכון. קודם כל, אתה לא נמלט ממנו, אנחנו רוצים שגם יהיה עולם. אבל בוא נניח שאתה רוצה להימלט ממנו לגמרי, אתה שואל איך אתה יכול להגיע למצב שאתה 100% לא מרגיש רע, 0%. תשובה, אם אתה מביא את התודעה, את התודעה שלך למצב שהיא לא מזדהה עם שום דבר שהוא מוטל בספק, אלא רק עם דבר שקיומו מחויב, במילא אתה לא תוכל לדעת שום דבר סובייקטיבי, אז לא תהיה שום בעיה. אתה הבנת? אתה הבנת? כן. מה הבנת? נראה לי שהבנתי. אם אתה רוצה לדעת, הידיעות שלך יהיו אובייקטיביות. לא, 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 לא. אתה שאלת שאלה. מה שאלת שאלה? אם אתה רוצה להיות בוודאות. אם אתה רוצה אפס, לא. כן. אם אתה רוצה אפס, אחוז. ביטול מוחלט, ביטול מוחלט של האפשרות של רע. יפה. אז אתה צריך... טוב, אז מה השאלה? הרי לכאורה יש ספק, ובספק עדיין יש צד שזה רע. יש צד שרה. נכון, זאת האמת, נכון. מה הפתרון? הפתרון הוא... אם התודעה... ביטול התודעה... לא. לא איך. אם התודעה לא מכילה בתוכה שום אינפורמציה שמוטלת בספק... זה לא קיימת. אז זה גורם לכך שהתודעה לא תוכל לדעת שום דבר, ואז אין שום רע. זאת אומרת, אם אתה איש אמת ככה, שזה לא רע בהכרח, אבל אם אתה איש אמת ככה, אז יש לך ספק. אז אתה לא יודע, טוב לך, רע לך, אז גם לא משנה לך וגם רע לך, או טוב לך. אבל אם אתה אומר, אני לא רוצה את הרע הזה בשום פנים ואופן, לא רוצה אותו בשום פנים ואופן, אז מה שאתה צריך לעשות, זה להגיד, אם אני לא בטוח במשהו, אז אני לא חושב על זה. אני חייב כאילו להתחבר לדבר שאתה בטוח בו, רק בטוח בו. האם אתה רק, אם אתה תחפש מה אני רק בטוח בו, אין כזה. ואז אתה בעצם תגיע לכלום, ואם אתה מגיע לכלום, אז זה לא רע לך. בכלל. וזה נקרא אחדות שקרית. אם אתה מושך את עצמך לאחדות שקרית, אז אין שום רע. אז שני המצבים רעים. אה? למה? כי פה יש לך, יש פה... רגע, איזה שני מצבים? רגע, מה הבנת? לפני שאתה קובעת, תמיד קופץ לי קדימה. אני לא יודע למה, מה העניין? זה לא שיעור גמרא. אתה קודם כל תסביר מה הבנת. כן. אם אתה לא רוצה לחוות, לקיים שום אפשרות של רע, ספק רע ממני, אז אתה צריך... או אם מה שיקרם את התודעה, התודעה תגיע למצב שאין שם, שאין שם קיום. אתה לא חוזר על זה נכון. יש תודעה. התודעה יודעת באופן סובייקטיבי שיש בעיה. כן. ויש לה ספק האם זה באמת בעיה או אולי זה בעיה. מהצד שאולי זה בעיה, אז הלאה. אבל זה רק בגלל שהתודעה חושבת על דברים שהיא לא בטוחה בהם ב-100%. אבל אם התודעה תביא את עצמה למצב שבו אם אני לא בטוח על זה ב-100%, אני לא חושב על זה בכלל. אז אם אני בכלל
לא חושב על שום דבר שאני לא בטוח ב-100% שהוא נכון, אם אני רק הולך לאובייקטיבי, ואני לא מקבל בשום אחוז דבר סובייקטיבי, אז אני לא יכול לדעת כלום. אם אני לא יכול לדעת כלום, אז אין שום בעיה. אתה הבנת? כן. תסביר. אם התודעה לא רוצה לחוות משהו שהוא לא בטוח טוב, אז התודעה מגיעה למקום, מקום תודעה שאין שם, שאין שם, שאין שם רע. למה אתה תמיד מדלג? אתה כנראה לא הבנת. עוד פעם. אז היא, תן דוגמה. אתה יודע, תן דוגמה לבעיה. אני יודע שאני רוצה להיות בריא, ואני יודע שאני חולה. נגיד, שם. יש, אני רוצה להיות בריא ואני חולה. אובייקטיבי, אובייקטיבי, רע. כן. עכשיו יש, אני חושב שאולי אני רוצה להיות בריא, אני חושב שאולי אני חולה, ולכן אני אולי סובל. תסביר את זה. דוגמה בן אדם שהוא חולה? יש, אני חולה. יש, אני חולה. פלוס, אני לא רוצה להיות חולה. שווה, אני סובל. כן. מזה שאני חולה. יש, אני חושב שאולי אני חולה. יש, פלוס, אני חושב שאולי אני לא רוצה להיות חולה. ואז אני, אולי סובל. נכון. סובל ככה. כן. תסביר את זה. יש, אם בן אדם נגיד זה חולה, אז זה דוגמה למה שאתה קודם כל. אם הוא יודע שהוא חולה, והוא יודע שהוא לא רוצה להיות חולה, אז הוא יודע שרע לו. אז זה שווה סבל, כן. אז הוא יודע שרע לו. עכשיו, אם הוא יודע שאולי הוא חולה, הוא לא יודע, הוא ספק אם הוא חולה, והוא ספק אם הוא רוצה להיות בריא, אז הוא ספק אם הוא סובל לו או לא סובל. נכון. נכון, יפה. אם אנחנו רוצים שהוא לא יסבול, אפילו לא בספק, אז מה עושים? אנחנו צריכים לגרום לו למחשבה שאומרת, אולי אני חולה, גם אתה אולי להרוג אותו. כן. עכשיו, איך עושים? על ידי שמנתקים את החיות של המחשבה הסובייקטיבית של הספק. אם אתה אומר לעצמך, אני לא מוכן לחשוב שום דבר שאני לא בטוח ב-100% שהוא נכון בוודאות, אז יגרום שאתה לא יכול לחשוב שום דבר שהוא בספק. הבנת את זה? הבנתי. מה הבנת? אם הוא לא רוצה להרגיש, אם התודעה שלו לא רוצה לחוות שום דבר שיש בו ספק. נכון. לא, אם הוא לא רוצה להרגיש רע, אפילו לא בספק, אז... אם הוא לא רוצה להרגיש תחושת ספק רע, אז הוא צריך להביא, להחליט או להביא את התודעה שלו למצב שהוא לא רוצה לדעת משהו שיש פה, לא מוכן לחשוב על דבר שיש פה ספק, על דבר שיש בו ספק. נכון. ובמילה כל הזמן יהיה בוודאות. של? מה הוא ידע בוודאות? ידע בוודאות. כלום. נכון. ואז תהיה לו בעיה? לא. כמה בוא תהיה לו? אפס. נכון. יפה, הבנת? זה הכל. כן. מאוד פשוט. כן. אני בזמנו, שהיה לי רע, ולא רציתי שלי אפילו לא טיפה רע, אמרתי, אני לא רוצה, אפילו טיפה רע אני לא רוצה. לא חייב, לא מחויב, כלום לא רוצה. מבחינתי שכדור הארץ יושמד, לא אכפת לי. אני לא רוצה להרגיש רע בכל מחיר, אז רבי נחמן אמר, תחפש את האמת, האמיתי, נקי, זה זה. אז אני חיפשתי, ואמרתי, אם אני לא בטוח ב-100%, אני לא רוצה את זה. רק אם אני בטוח ב-100%. אז בסוף לא ידעתי כלום. אז לא הייתה שום שאלה.
עכשיו, אם אתה מבקר את הכלום הזה, כאילו אם אתה מתחבר אליו, יש פה שיטה, זה שיטה. אם אתה רוצה להרגיש פחות רע, תטיל ספק או במה שאתה יודע שקורה, או במה שאתה יודע שאתה רוצה. ואם אתה רוצה להרגיש יותר טוב, אז אל תטיל ספק במה שקורה, ואל תטיל ספק במה שאתה יודע שאתה רוצה, ואז תהיה אתה מה. כן. אבל אני לא... יוצא משהו מוזר. מה? ש? יוצא לה משהו מוזר. מה מוזר? כל הזמן אתה בחלקיות. אה? כל הזמן אתה בחלקיות. מה זאת אומרת? כי אם אני לך כלום, אז לא, אין את הקיום. אם אני בקיום, אז יש איזה ספק רע. נכון, אז מה הבעיה? אז מה הבעיה? אז מה התועלת בכל זה? לא, באמת אני אומר. מה התועלת בלבד? בצורת חיים כזאת. לא הבנתי את השאלה. אני מבין את המהות של השאלה, אבל תסביר את השאלה. אני אומר ש... מה שאנחנו לומדים עכשיו, גם כן יש איזה חלקיות. אתה חייב בחלקיות, כי אתה אומר לי, אם אתה... או שאתה בכלום, אז אין לך את הקיום. אין לך... ואם אתה בקיום, אז יש לך... אתה סובל מהרע. נכון, אז מה הבעיה? אז כל מצב הוא חלקי. כל מצב הוא חסר משהו. אז מה הבעיה? הבעיה ש... לא, זה לא נכון, זה לא אמת. למה? תראה, כשאתה בתוך השכל, אז כל מצב חסר משהו, אבל כשאתה בכלום, שום מצב לא חסר שום דבר. תבנת? תראה, אתה עכשיו מדבר מהפרספקטיבה של הכלום או מהפרספקטיבה של היש? של היש. מה, נקודה היום, עכשיו, עכשיו, שנייה, יפה. כשאתה נמצא פה, אז אתה אומר גם שם יש חיסרון וגם פה יש חיסרון. אבל כשאתה נמצא שם, גם שם אין חיסרון וגם פה אין חיסרון. מה, שתי נקודות מבט עם חיסרון? מה? לא הבנתי, מה לא חסרון? מה אתה אמרת? שיש לנו שתי נקודות מבט. נקודה אחת אומרת להתחבר לסובייקטיבי, ואז יהיה לי רק קצת. ואפשרות אחרת אומרת להתחבר רק אובייקטיבי, ואז זה לך שורה. עכשיו, אתה אומר בכל אחד יש חיסרון. מה החיסרון שיש בזה? מה החיסרון שיש בזה? החיסרון ש... פה גם רע, פה אני לא קיים. כן. פה גם רע ופה שאין טוב. כן. יפה. עכשיו, אבל את המחשבה הזאת עצמה, אתה אומר מתוך המקום הסובייקטיבי. ומתוך המקום הסובייקטיבי תמיד יהיה חיסרון, ומתוך המקום האובייקטיבי אין שום חיסרון אף פעם. אין מקום הסובייקטיבי, אין חסרון? זה כאילו, זה השאלות, כאילו, השאלות שבאות בחלל הפנוי, שרבי נחמן אומר, אף פעם לא תמצא תשובה. זאת אומרת, אתה רוצה להגיע למצב שלא יהיה חיסרון. אתה אומר, מה? אין אפשרות בלי חיסרון? ואיך, אם אני פה, יש חיסרון, כי אני לא קיים. אם אני פה, יש חיסרון, כי רע לי, גם רע לי. כן. מה הפתרון? הפתרון שאם אתה הולך שמאלה, למקום שאני לא קיים, שמה אין חיסרון, לא פה ולא פה. תסביר את זה, תגיד מה הבנת ותסביר. היו פה כמה דברים, איזה חלק אני? הכל? תתחיל, כן, מה הסברת? לא, שאמרת ש... לא. את התשובה, את השאלה, אתה מסביר. לא, את השאלה ואת התשובה. מה הייתה השאלה שלך? השאלה הייתה ש... עוד פעם יש לי סוג של שניות. אני מחליף את השאלה במילים. לא להחליף, אתה לא יודע את זה. אה? אתה יודע שאני יודע, או שאפשר לנסח את השאלה צורה. לא, זה שאתה מחליף את המילים אני שמח, כי אז אתה מראה שהבנת, אבל בתנאי שאתה עדיין אומר מילים שמקבילות לרעיון המקורי. כן, ממש. כי אם אתה משמיט את הרעיון, אני שמח שאתה מחליף את המילים, אבל בתנאי שאתה מחליף אותם למילים שמייצגות את מה שאמרתי, לא מילים ש... דילגת על איזה חלק בתהליך. כן, אבל אם אני נגיד מתאר את השאלה שזה סוג של דואליות, זה עדיין נאמן לרעיון? פחות קצת, כי הבעיה לא בדואליות, הבעיה בזה שיש בזה חיסרון. נכון. אז מה אם זה דואליות? הבעיה היא בזה שיש חיסרון, גם פה וגם פה. כן, נכון. תסביר את זה.
יצא... כן, אבל... אבל דואליות זה גם חיסרון, לא? לזה זה דואליות. דואליות זה לא השורש הבעיה. אין פה מה שיש פה. יפה, קורא בזה חיסרון. אז תגיד שיש בעיה שיש חיסרון. אז תגיד את הבעיה עצמה, לא דואליות. כן, אבל יש חיסרון. כן, אמרנו שיש באחדות יש את החיסרון לכאורה, לכאורה את החיסרון של הקיום. נכון. בקיום יש לכאורה את החיסרון של, יש אפשרות של רע נגיד. נכון, יפה. אז מה התשובה? אז מה הגענו למסקנה? שתמיד יש חיסרון. תמיד יש חיסרון. נכון. מה התשובה? זה מקשר את מוכר לפעמים. לא, לא משנה. לא, דלג על הפעמים. מה התשובה? התשובה היא שאני אומר את זה מנקודה סובייקטיבית כרגע. זה רעיון נוסף שלמדנו. שאני אומר את זה, כאילו שתמיד אני תופס את זה שיש חיסרון, אם אתה פה, זה עם חיסרונות. ונקודה ממש סובייקטיבית. זה דבר אחד שאמרנו. נכון. ואחר כך... לא, תסתכל. זה נקרא נפרדות. כן. זה נקרא אחדות. כן. כלום. עכשיו, אתה אומר, תראה, פה יש חיסרון שיש גם רע. פה יש חיסרון שאין גם טוב, שאין קיום. כן. אני אומר לך נכון, מה שאמרת זה נכון, אבל זה רק כשאתה נמצא פה. זאת אומרת, אם אתה נמצא פה, ואתה מסתכל על זה ועל זה, אתה אומר, גם פה יש חיסרון וגם פה יש חיסרון. אבל אם אתה נמצא פה, אז גם פה אין חיסרון וגם פה אין חיסרון. כן. אתה הבנת את זה? כן. תסביר את זה. פה זה השכל, פה זה אין שכל. אם אני בשכל, אז גם השכל נראה לי לא מושלם, וגם אין שכל נראה לי לא מושלם. אבל אם אני באין שכל, אז גם באין שכל אין פה חיסרון, וגם יש שכל אין חיסרון. תסביר. במילים אחרות. שהעין שכל למעשה הוא כולל בתוכו גם את השכל. הרסת. כי אם הוא כולל בתוכו, אז הוא כבר לא אין שכל. אז זה אומר שגם בו יש חיסרון. לא. אתה תחזור על השאלה ואל תדלג קדימה. מה השאלה? מה התשובה? תעשה מסודר. מה הייתה השאלה? השאלה הייתה לכאורה שגם באין שכל יש חיסרון. חיסרון של הקיום. של הטוב. נכון, ומה התשובה? התשובה ש... מנקודת המבט של סובייקטיב שבוחן את האין שכל, זה נראה שאין שם את היתרון של השכל, באין שכל. אבל האמת היא לא כזאת. האמת שבאין שכל... במצב שאין שכל, גם השכל הוא לא חסר, הוא גם שלם. נכון. מה שאמרת זה נכון, אבל בוא תבין את זה עוד פעם. יותר מסודר. אתה כרגע חושב על שתי אופציות. אופציה אחת של יש טוב ורע, אופציה שנייה של אין טוב ורע. נכון? עכשיו. אתה אומר, תראה, באופציה שיש טוב ורע, יש חיסרון שיש רע. באופציה שאין טוב ורע, יש חיסרון שאין טוב. נכון? נכון. תשובה, ואז מסקנה, תמיד יהיה לי חיסרון. תשובה, המחשבה שאומרת שאם יש טוב ורע זה חיסרון כי יש רע, ואם אין טוב ורע זה גם חיסרון כי אין טוב, המחשבה הזאת עצמה, אתה אומר אותה כי אתה בתוך תפיסה שאומרת שיש טוב ורע. אבל אם היית בתפיסה שאומרת שאין טוב ורע, אז אם אין טוב ורע, אז גם אם יש טוב ורע זה לא משנה, וגם אם אין טוב ורע זה לא משנה. כשאתה, אני שם לך בראש תוכנה שאומרת טוב ורע. עכשיו, ואז אני שואל אותך, אתה רוצה שאני יוציא לך את התוכנה של הטוב והרע? אתה אומר, כי אתה אומר, רגע, אם אני עם תוכנה של טוב ורע, עכשיו יש לך תוכנה של טוב ורע, יש פה בראש תוכנה של טוב ורע. ואם אני עם טוב ורע בראש, אז יש בזה חיסרון, כי יש רע. ואם תוציא לי את התוכנה של הטוב והרע, אז גם לא יהיה טוב. אז אתה לא יודע מה לעשות, אבל אני בבעיה, אני לא יודע מה לעשות. אם אני עם טוב ורע, זה בעיה שרע, ואם אני בלי טוב ורע, זה בעיה שאין לי טוב. אוקיי? אבל מה שאני אומר לך, תקשיב, אבל אם אני אציא לך את התוכנה של הטוב והרע, אז מהפרספקטיבה של אין טוב ורע,
אז זה לא משנה אם יש לך טוב ורע או אין לך טוב ורע. שניהם אין בהם שום חיסרון. אתה הבנת? באופן ציורי, כן. מה הבנת? כי עכשיו... אני מנסה להסביר לך שהשיפוטיות שאתה שופט, האם כשיש טוב ורע זה טוב או רע, האם כשאין טוב ורע זה טוב או רע, השיפוטיות עצמה הזאת היא מתוך מחשבה של טוב ורע. אבל אם אתה לא תבדל בין טוב לרע, אז אתה לא תשפוט האם זה שיש טוב ורע זה טוב או רע, והאם זה שאין טוב ורע זה טוב או רע. אתה לא תשפוט את זה יותר כי אין שיפוטיות של טוב ורע. אבל אתה לא תחסר את השיפוטיות? לא, אתה לא יכול לחסר, כי אין שיפוטיות. אבל מה עם השיפוטיות? זה גם משהו. כדי להגיד להיות חסר, אתה צריך לדעת שיש דבר כזה חיסרון, נכון? כן. אם אתה לא יודע שיש חיסרון ויתרון, איך תהיה חסר? מה אתה מבין? כשאין שיפוטיות, אז אין חיסרון ואין יתרון. אם אין חיסרון ואין יתרון, אז אתה לא יכול לחוות שום חיסרון בשום מצב. אבל למה אתה לא חסר את השיפוטיות? לא רק שאתה לא חסר את השיפוטיות, אתה אפילו לא יודע מה זה חסר. לא. אז למה זה לבעצמו לא חיסרון? לא, זה חיסרון למי שחושב שיש חיסרון. מי שחושב, מי שנמצא בתוך שכל ומבדיל בין טוב לרע, זאת אומרת, תראה, זה חיסרון, הוא לא יודע להבדיל בין טוב לרע. אבל הוא שלא מבדיל בין טוב לרע, הוא לא אכפת לו אם הוא לא מבדיל בין טוב לרע. אתה חושב שאכפת לו, הוא לא חושב שאכפת לו. אבל מה האמת? מה, אין אמת? הוא לא רע לו, זה לא משנה מה אתה חושב, לא משנה מה האמת. הוא לא רע לו בכלל. אפילו אלוהים יכול להגיד לו, אתה בבעיה, אתה בבעיה, חסר לך. הוא לא שומע, הוא לא יודע כלום. אבל מה הנכון יותר? נכון למי? למה? מה נכון? מה זאת אומרת מה נכון? אבל עוד פעם אנחנו... עוד פעם לא נכנסים לסוג של חיסרון, אני לא מבין. אתה אומר שבסוף זה עוד פעם סובייקטיב, זה עוד פעם חיסרון. למה חיסרון? איזה חיסרון? כי חסר שיפוטיות. אבל כשאתה אומר... אבל כשאתה אומר חסר שיפוטיות, את זה עצמו, אתה אומר מתוך מקום של שיפוטיות. אם תנסה להיות לא שיפוטי, אז זה כבר לא משנה אם אתה שיפוטי או לא שיפוטי. מה הבנת? תסביר. לך לא משנה, אבל אולי בסך... לא לי, מה אתה רוצה לי? לא לך, לא לך אישית, אני אומר... לא, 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 לי אישית, לי אישית. לא. אני אומר, אבל למצב תודעה הזאת, כן, למצב תודעה. אני לא מבין למה, למשל, למה זה לא יחשב חיסרון מזה שהוא לא חווה גם את השיפוטיות. כדי שזה יחשב חיסרון, בשביל זה צריך להיות בתפיסה תשובה, נכון, זה באמת חיסרון, אבל זה חיסרון רק בעיניך. בעיניו זה לא חיסרון. תראה. מה זה בעיניו? אבל... אבל מבחינתו זה לא משנה שיש חיסרון. נכון, זה חיסרון. תקשיב בסוף. אבל זה, מה, השאלה מה יותר אמיתי? זה דמיון או זה אמת? מה זה אמיתי? אחד לא חסמי, גם כן, אומר אני בגן עדן, אז מה? מה? אני אומר, אחד לא חסמי, יש לו זיות, יש לו זה, אז מה זאת אומרת? אני לא מבין, זה שבשבילו... תקשיב. אתה מבין את הבעיה שלי? תקשיב. זה שבשבילו, זה לא מוזר לי. אבל מה האמת? האמת היא שכשהוא לוקח סמי, הוא לא באמת בגן עדן, כי הוא בחיסרון. ושמה מה? לא כי אני חושב שהוא בחיסרון, כי הוא חושב שהוא בחיסרון. במחשבה האמיתית שלו. במצב מסוים, נגיד. תראה, מה הבעיה בלקחת סמים? אני מנסה להבין מה ההבדל בין זה לזה. מה הבעיה בלקחת סמים? אני אסביר לך. כשהוא לוקח סמים, אני מבין שאם הוא יודע משהו, אז הוא בחיסרון. וכשהוא לא יודע שום דבר, אז אני מבין שהוא לא בשום חיסרון. אתה מבין את ההבדל? לא, לא. נגיד שמישהו לוקח סמים. כן. אני שואל אותו, אתה יודע איך קוראים לך? הוא אומר, כן. אז אני יודע שהוא בחיסרון.
שאני פוגש מישהו, נגיד, שהוא באחדות. אתה יודע איך קוראים לך? הוא לא עולה לי. אתה יודע על זה? לא יודע. לא יודע, לא יודע, לא יודע, לא יודע. אז הוא לא בחיסרון. עכשיו, יכול להיות שהוא משקר, יכול להיות שהוא יודע והוא משקר. אבל אתה בודק את עצמך. אם אתה לא יודע כלום, אז אין לך שום חיסרון. אתה בודק, אני יודע, דוגמה, שאם אני אקח סמים, נגיד, פעם, היום לא צריך, אבל פעם ידעתי, שאם אני אקח סמים, זה לא באמת ישחרר אותי מחיסרון. כן, אני עדיין יודע שאני קיים, אני עדיין יודע שאני רוצה, אני עדיין יודע, ידעתי, תבין? לכן ידעתי שזה לא משנה לי, כי מה שלא יעשה, אני תמיד יודע שיש בעיה, אני תמיד בחיסרון. אבל כשלא ידעתי שום דבר, אז אני לא חוויתי שום חיסרון. זה לא אכפת לי מה תגיד כבר, אתה יכול להגיד מה שאתה רוצה. אני לא חוויתי שום חיסרון. 100%, 0%, כלום. אפילו לא ידעתי שאני קיים, אז איך אתה רוצה שאני אכפה חיסרון? ולכן זה לא משנה מה תגיד. אתה יכול להגיד לי שזה גרוע, אתה יודע שאתה רוצה. אבל אני יודע מעצמי שאין שום חיסרון. זה לא אכפת לי מה אתה אומר, אתה יכול להגיד מה שאתה רוצה, אתה יכול להגיד לא נכון, לא נכון, יש חיסרון, הנה יש בעיה. זה לא משנה, כי אתה בטוח ב-100% שככה זה. כשאתה מתחבר למוחלט, אז אתה ב-100% מגיע לחוויה של אין שום חיסרון. אז זה כבר לא משנה לך מה יגידו. אין לך, אתה לא, המוח שלך לא חושב על זה בכלל. מה הבנת? תסביר. כשאתה מגיע לחוויה הזאת, קודם כל להבדיל מסמים, שם אתה פה רק מכניס את עצמו למצב מסוים. הוא לא יודע, הוא לא בטוח ב-100% שזה פותר לו את החיסרון. לא, הוא לא בטוח. אני בטוח שהוא בחיסרון. כן. אבל שמה... עזור, תקשיב. תדמיין שאתה לוקח סמים. כן. תדמיין, תדמיין, תגיד. מה אתה מרגיש? קלדן? קלדן? כן. אתה עדיין מרגיש חיסרון? שלא. אתה חושב שלא? לא. איך אני יודע שאתה כן? כי אם אתה מרגיש גן עדן, זה לא שאתה עדיין בחיסרון. לא, אני לא חווה את זה. כן, למה? כי סמים גורם לך לדעת, לגרם... אז איך... אני חווה את זה בתודעה, מה? אם היית חווה את זה בתודעה, לא הייתי לוקח סמים. עוד פעם, נגיד שאתה מדמיין שאתה לוקח סמים. נו. עכשיו, מה אתה חושב? שאם תיקח סמים, נגיד זה, לא יהיה לך שום חיסרון? לא יהיה לך תכה? לא, באותו מצב כן, אבל אחר. לא, באותו מצב. לא, תלוי באיזה רמת תודעה. לא יודע, נגיד אם יתנו לי מכות, אולי אני אתנגד, כן? לא רק זה. לא, אבל סתם ככה, נגיד יושב פה, אז אני לא מרגיש שאני עשיר, אני מרגיש... לא, אבל אם אתה נגיד יושב בחדר, אבל אם אתה נגיד לוקח סמים, אתה יושב בחדר ואתה אומר איזה כיף לי עשיר, זה נקרא שאתה סובל. למה? כי אתה לא מוכן להיות עני. כי אתה חושב שהעשיר זה טוב. בסדר, זה סבל פוטנציאלי, לא סבל בפועל. אבל זה סבל בחוויה, אתה לא באמת לא סובל בכלל. כן, בסדר. אתה לא באמת לא, אתה יכול ללכת לים ולהגיד אני עשיר, אני לא צריך לעבוד בכלל, תראה אני בים. בסדר, בחר אתה תגיד לך לקרוא לך לעבוד. לא, אני מסביר, אם אתה אומר טוב לי, זה אומר שרע לך, גם. אם אתה אומר איזה כיף לי, איזה כיף לי. אם כיף לך, זה אומר שבתוכך יש המון תחושות רעות. אם לא היה תחושות רעות, איך כיף לך? כן, אבל אנחנו מדברים עכשיו על מצב שבכלל לא קיים, מצב שאני לא... אני מדבר על מצב אחר, אני מדבר על מצב... זה לא מצב שכאלה שאני מכיר. מה? אתה מדבר איתי עכשיו? של סמים? לא. המצב הנגדי. כל מצב, כל מצב בעולם. כל הסיים שהייתי בחיים זה לא מתקרב. כל מצב, יש בסוף שתי מצבים. יש בסוף את כל המצבים, את כל המצבים אפשר לחלק לשתיים. את כל המצבים בעולם אפשר לחלק לשתיים. או שאני יודע, או שאני עדיין יודע משהו, או שאני לא יודע שום דבר. אם אני עדיין יודע משהו, זה אומר שאני עדיין בחוויה של חיסרון. כדי לדעת, אתה צריך לחוות חיסרון. כדי לדעת, יש שולחן,
אתה צריך לחוות שיש משהו שלא נמצא פה. כן. זאת אומרת, בסוף, אני יודע משהו? אם כן, אני בחיסרון. כן. יש רק אופציה אחת, לא לדעת שום דבר. אם אתה מושך את עצמך למוחלט ב-100%, אתה לא יכול לדעת שום דבר. כן, עכשיו יש לי שאלה על זה. כן. אבל איך בכל זאת אתה עושה הבחנה בין נגיד בן אדם, ניקח את הבן אדם שהגיע באמת לנקודת C בחיים שלו? על מה שאני מדבר עושה לא, C? לא, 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 לא משמע, אני בחיים, אני בחיים הרגילים. אוקיי. עכשיו, איך אנחנו עושים את ההבחנה בין המצב הטוב, השיאי שנמצא בו, ואיפה סובב אותו הרע, נגיד? אני לא מסתבך. אם הוא יודע כדי לדעת... אבל הוא לא מרגיש את זה, אבל הוא... אוקיי, אתה מרגיש את זה. אני מסביר לך. איפה הרע עכשיו? אתה צודק, זה לא רע, נכון, לך תהיה מיליונר ויהיה לך טוב. לא, זה... הנה, מצאת, אתה צודק, נכון, אתה צודק. אתה צודק, נכון. בתת מודע? בתת מודע? לא בתת מודע. במודע הוא שמח, הוא שר, אוקיי, הוא רוצה. הוא שמח? הוא... אוקיי, אז תהיה שמח, אז מה השאלה? לא. אתה צודק, אז מה השאלה? נכון, הוא שמח, אז מה השאלה? אתה צודק, נכון, הוא שמח, לך תהיה כמו, תהיה שמח כמו. לא, השאלה שלי, איך החיסרון לא מאפיל על היתרון? איך לא מאפיל עליו? כי יש גם יתרון. יש גם יתרון, זה לא רק חיסרון, יש גם יתרון. בעניין יכול להיות כל הזמן נגיד בשיא היחסי? כל הזמן ביחסית זה שני הפכים. כל הזמן זה מוחלט. איך עברת השאלה עכשיו? לא, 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 סתם. לא, כי רציתי לבחון. לא, אני מנסה להבין איך זה יכול להיות. אנחנו אומרים פה שכל נקודת C שאנשים מרגישים חווים, יש בזה, היא עדיין באמת לא C. אבל אני מנסה להבין למה בכל זאת אנשים מרגישים שהגיעו ל-C. יש אנשים אומרים לך, אני... אתה באת, משקר, מה אמרת? למה אנשים מרגישים שהם הגיעו ל-C? זאת האמת? אתה יכול להעיד עליו שהוא מרגיש שהגיע ל-C? לא, למה הם אומרים? למה הם אומרים שהגיעו ל-C? זה לא שאלה. זה שאלה? למה הם אומרים? זה שאלה זאת למה הם אומרים. מה אתה חושב? מה אתה חושב שהם הגיעו לסי? מה אתה חושב שהם הגיעו לסי? לא. אז מה אכפת? אז למה הם אומרים? כי הם משקרים, כי משהו, כי הם דפוקים, לא יודע מה, משהו. איזו שאלה זאת למה הם אומרים? הם אומרים כי הם רוצים להגיד. מה זה למה? ככה הם רוצים. איזה שאלה זאת למה הם אומרים? איזה שאלה זה בכלל? לא, נגיד עליי, סתם, לא משנה. יש דברים... עליך, כן, שאתה... שאני מצליח או משהו, נגיד, משהו... אתה הרגשת שהגעת לסי, נגיד? לא, נגיד אני מרגיש משהו טוב, כן? אז... יש דברים אחרים שאני מרגיש רע מאוד, נגיד. אוקיי. אז אני מנסה להבין... אם באמת כל הזמן יש טוב ורע... כן, כן, אז... איך זה יש תופעה כזאת? פתאום אני מרגיש טוב, ופתאום אני מרגיש... אתה אומר, אם כל הזמן יש טוב ורע, אז מי מחליט כמה טוב וכמה רע? למה שאני לא אדיש כל הזמן את הטוב האופטימלי היחסי? כי אם תרגיש אותו כל הזמן... אין אפשרות, אין אפשרות להרגיש... אם הוא קיים, למה לא? לא, הוא לא קיים בפני עצמו. הבנתי. אתה אומר, אם תמיד יש לנו טוב ורע, אז האם אפשר תמיד להיות בטוב שבתוך הטוב והרע? כן, כן. זאת אומרת, יש טוב ורע. זאת אומרת, אם יש טוב ורע, אז האם אני יכול תמיד להיות בחלק של הטוב? אי אפשר. אני אסביר לך למה, אז תגיד. כשאני אומר שתמיד יש טוב ורע, זה לא שיש טוב, פה זה טוב, פה זה רע. אין כזה. הטוב הוא לא קיים מצד עצמו. הטוב לא קיים בתוך הטוב והרע. נגיד שיש לי עולם, טוב ורע. עכשיו, הטוב לא קיים בצד עצמו. אם הוא היה קיים בפני עצמו, אני אומר לך, מה הבעיה? לך שב אצלו, שב אצלו, תהיה רק אצלו, אל תלך משם, אז אתה תמיד טוב. אבל הטוב בתוך הטוב והרע, הטוב לא קיים בפני עצמו, הטוב קיים באופן יחסי לרע. כדי שיהיה לך טוב, צריך שיהיה לך רע. מה זאת אומרת? אם יהיה לך שבוע שלם טוב רצוף,
אתה תשכח מה זה רע, אז כבר לא יהיה לך טוב. אבל אם הטוב, קיומו, אם יש לנו טוב ורע, אוקיי? עכשיו, אם בתוך הטוב והרע, הטוב היה קיים בזכות עצמו, והרע קיים בזכות עצמו, אז הייתי אומר לך, לך לטוב, תישאר אצלו. אבל הטוב לא יכול להיות קיים בלי שיהיה קיים רע. זאת אומרת, כדי שתרגיש טוב, בשביל זה אתה צריך להרגיש רע קודם. תן לי משהו, בסדר? אני אתן לך דוגמה, אתה תסביר למה זה יכול להיות. נגיד, אנחנו אומרים שהטוב... נגיד שקיבלת כסף, נגיד, וזה עשה לך טוב, כדי שתוכל להרגיש טוב מזה שקיבלת את הכסף, בשביל זה אתה צריך שבאותו רגע שאתה מקבל אותו, שיהיה לך בלב תחושה שאומרת רע לי שאין לי. אם לא תהיה לך תחושה שאומרת רע לי שאין לי, אז אתה לא יכול להרגיש טוב מזה שיש לך. לא, אבל נגיד באותו מצב שמקבל כסף טוב לנו, נכון? נכון, למה? רק בזכות זה שבאותו רגע רע לו מזה שאין לו. לא משנה, אבל אז כל הזמן יהיה... ואז יש לו. אז הוא אומר, איזה כיף שיש לי. למה? כי הוא אומר, אני שמח כי רע לו מזה שהוא זוכר שאין לו. הוא אומר, אני לא רוצה שלא יהיה לי, אבל אם יהיה לו המון זמן, אז הוא כבר ישכח שהוא לא רוצה שלא יהיה לו, אז הוא כבר לא ישמח מזה שיש לו. אם עכשיו תביא לו, והוא יתרגל לזה, אז הוא כבר שכח שהוא לא רוצה את החיסרון, ואז הוא כבר לא מתלהב מהיתרון. אני אתן דוגמה אחרת, תסביר את זה, איך זה מופיע בדוגמה הזאת. נגיד... לפני הדוגמה אחרת, מה הבנת? הבנתי שבגלל שהטוב לא קיים בזכות עצמו, והרע לא בזכות עצמו. עוד אחד מזין את השני או משהו כזה. נכון. עכשיו, דוגמה, בן אדם שנגיד מרוויח כסף, אז באופן טבעי, בשעת הזכייה, הוא ירגיש טוב. לפי כמות... עכשיו, למה הוא אמר אותו? לא בגלל שעכשיו, הטוב הזה, כי זה טוב מצד עצמו, בלי קשר לרע. לא. בגלל שהיה ראה לו שחסר לו, עכשיו שיש לו, ביחס למה שהיה חסר לו, עכשיו טוב לו. זה גם תלוי גם כמה היה חסר לו. אם היה חסר לו המון, אז הוא יהיה שמח המון. אם היה חסר לו קצת, אז אתה יכול להביא לו המון, וזה לא אכפת לו, כי היה חסר לו רק קצת. אז המשך המצב הוא, שאחרי תקופה... ולכן אי אפשר... כל מה שיהיה לו, יכול להיות את הזיכרון של הרע, אז הוא משפח אותו לזה. כן, עכשיו בדוגמה הבאה, איך זה בא לי ביטוי בדוגמה הבאה? אנחנו אומרים שהטוב והרע זה מושג יחסי במשמעות הזאת שאיך שאתה תפרש, זה גם לא נכון? לא, גם נכון, בסדר, בוא נגיד שזה נכון. אז בוא נגיד, בלי נגיד, היום נגיד... אז שאלה שלי, אז אם זה עניין של פרשנות, כל הזמן תפרש את זה על הצד הטוב. כן, בוא נבין, בוא נחשוב. תראה, הטוב והרע, הבנת, אתה אומר, אז בוא נחליט לפי הפרשנות נגיד. כן. אוקיי, בוא ניתן דוגמה. אני מבין. דוגמאות חיוביות יש לי, לא ניתן דוגמה. כן, דוגמה. נגיד חולה. להיות חולה זה טוב או רע. אתה אומר, בוא נפרש שזה טוב. כן, נפרש. אבל כדי להנות מהפירוש, נגיד אתה מפרש להיות חולה זה טוב, כי זה נותן לך קצבת מחלה. נגיד. עכשיו, כדי שאתה תוכל לשמוח, אתה אומר, אין בעיה, אז אני אקום בבוקר, ואני אהיה חולה. נגיד, זה טוב להיות חולה, זה נותן לי קצבה. זה טוב להיות חולה, זה נותן לי קצבה. זה טוב להיות חולה, קצבה. אוקיי. מה שיקרה, שאתה בסוף תשכח את המחשבה שאומרת, את הפירוש שאומר, זה רע להיות חולה, אתה תשכח אותו. ואם אתה תשכח את הפירוש שאומר זה רע להיות חולה, אז אתה כבר לא תשמח מהפירוש שאומר זה טוב להיות חולה. גם הפירוש שאומר זה טוב, מקבל את המשמעות שלו בגלל הפירוש שאומר זה רע. נו, ואז? ולכן אם אתה כל הזמן תפרש את המציאות לחיובי, אתה בסוף לא תאבד את המשמעות, כי אתה כבר לא יודע מה זה שלילי. בסוף אתה תאבד את המשמעות שיש לי? כן. אם אתה כל הזמן תפרש רק את הפירוש החיובי, אז אתה בסוף כבר לא תרגיש יותר טוב. כדי הטוב לא תלוי במה שאתה מפרש. הטוב לא תלוי במה שאתה מפרש. אלא?
הוא תלוי בפירוש. זאת אומרת, הוא תלוי כמה אתה חווה את הפירוש. כדי לחוות את הפירוש החיובי, בשביל זה אתה צריך להתחבר לפירוש השלילי גם. אתה צריך לזכור את הפירוש השלילי, להגיד, זה לא שלילי, זה חיובי. זה לא שלילי, זה חיובי. אבל אם אתה לא זוכר את הפירוש השלילי, אז הפירוש החיובי אין לו משמעות. אז מה יקרה? אז אתה לא מרגיש לא טוב ולא רע. אז זה כבר אין לזה משמעות. מה קורה במצב הזה? לא טוב ולא רע. ברמה קיומית, מה קורה? מה קורה פיזית? הוא מחפש, מתלונן על משהו, ומתחיל משחק חדש. מה? נגיד יקרה לו שהוא קיבל מכה. זה לא אכפת לו. אבל הוא גם לא שמח מזה. מה לא טוב לו מזה, זה כמו אם נתנו מכה לקיר, זה לא טוב ולא רע. כמו מת. הוא יכול לתפקד בחיים? נגיד לצאת לעבוד, ללמוד, לעשות. כדי לתפקד, אתה צריך להיות קיים. לא, אבל נגיד המצב הזה. אבל המצב הזה הוא ביחס למשהו מסוים, הוא לא ביחס להכל. זה לא שביחס להכל הוא לא מבדיל בין טוב לרע. הוא לא מבדיל בטוב לרע בתחומים מסוימים, בתחומים אחרים הוא מבדיל. אז מהצד שהוא מבדיל הוא יעשה שינוי, מהצד שהוא לא מבדיל הוא לא יעשה שינוי. אבל נגיד אם על הכל הוא מבדיל, הוא יעשה שינוי? לא, זה מה שהוא יעשה שינוי. עכשיו, אבל מה שאמרתי לך עכשיו, זה נכון רק מהפרספקטיבה שלנו, שאומרת, אם הוא לא מבדיל בטוב לרע, למה שישנה את המציאות? אבל בפרספקטיבה שאתה לא מבדיל בין טוב לרע, אתה יכול להחליט לשנות את המציאות גם בלי להבדיל בין טוב לרע. בפרספקטיבה שלנו, שאתה מבדיל בין טוב לרע, אתה אומר, אם הוא לא מבדיל בין טוב לרע, למה שישנה את המציאות? אבל בפרספקטיבה שהוא לא מבדיל בין טוב לרע, הוא יכול להגיד, אני רוצה לשנות את המציאות למרות שאני לא מבדיל בין טוב לרע. מה הבנת? בפרספקטיבה שלנו, כלומר בפרספקטיבה היחסית, כן? אז ברגע שלא נבליל בין טוב לרע, אז בכלל לא יהיה לנו מוטיבציה לעשות משהו. זה נחמד, אני לא אמרתי ברגע שלא נבדיל בין טוב לרע, לא תהיה מוטיבציה. אני אמרתי, מי שלא מבדיל בין טוב לרע, אין לו מוטיבציה. אתה אמרת, ברגע שלא נבדיל, אתה מדבר על עצמך, שאם אתה תגיע יום אחד לא להבדיל, מה יהיה? אני לא דיברתי אם אנחנו לא נבדיל. אני כבר לא מבדיל. תבין, אתה, אני אמרתי, אם מישהו ככה וככה, על מישהו. אתה אמרת, אם אנחנו. כי אתה מדבר על עצמך, אני דיברת על מישהו אחר. תראה, ההבדל הזה זה קבוע, לא? לא, בסדר, אבל זה מעניין, כי אתה הכנסת אותי כבר להיות חלק ממך, כבר הכנסת אותי שאם אנחנו לא נבדיל, אני, אל תבלבל אותי, אני לא יודע. לא, אני לא היית בעולם שלי, אז לא יכולנו לדבר. לא משנה, אני, לא, אני קודם אמרתי, אנחנו חושבים ככה, אבל ככה זה ככה. ושאמרתי, אנחנו, זה לא באמת אנחנו, זה אתה, לא אנחנו. אבל עכשיו אתה כבר אמרת, אם אנחנו נבדיל, כן. או לא נבדיל, לא, לא. עכשיו, בעיון, התפיסה הקיימת אומרת שמי שלא יבדיל בין טוב לרע, אז זה לא יהיה לו מוטיבציה לעשות. לא ישנה, לא ייצור שינוי. לא ייצור שינוי. או ייצור, ברמת האי הבחנה, אי הבדלה, ככה רמת חוסר שינוי. חוסר שינוי, נכון? נכון. זה פונקציאלי. יפה. במצב הסופי גם לא יתפקד בכלל. נכון. מת. אז הוא ימות בפועל גם? לא, אם... אם הוא מעצמו ימות, כן, אם לא, לא, הוא לא צריך למות, הוא לא הולך להתאבד. אם הוא יפסיק לאכול, ויפסיק לשתות, ויפסיק, אז הוא ימות מעצמו. עכשיו, אבל לפי לפי אבל מי שבאמת לא מבדיל בין טוב לרע, מי שבאמת לא מבדיל בין טוב לרע, אז הוא יכול להבדיל. אז יכול להיות שהוא ילך לשלום, למרות שהוא לא מבדיל. אתה אומר, אבל למה? אבל הוא לא שואל למה. אתה אומר למה, כאילו באיזה סיבה. אבל הוא לא מבדיל בכלל. הוא לא מבדיל אם יש סיבה או אין סיבה. אז תשאל אז לפי מה הוא פועל. אבל הוא גם לא שואל לפי מה הוא פועל. אין לו את השאלה הזאת לפי מה הוא פועל. אז תגיד אז לפי מה הוא פועל, אם הוא לא שואל לפי מה הוא מחליט. זה כאילו, תבין, שהשאלה הזאת זה בעצם כמו לשאול לפי מה אלוהים מחליט. זאת אותו שאלה. או אם הכל אחד, איך נהיה טוב ורע? כן, אם הכל אחד, למה טוב ורע?
למה שיש שינוי? זו אותו שאלה. למה יש שניות? למה יש שניות? גם לא יכול להיות שיש שניות. כי אם הכל אחד, אז איך באחד יש שתיים? זו אותו שאלה. אם אין הבדל בין טוב לרע, אז איך נהיה הבדל בין טוב לרע? זו אותו שאלה. זה לא שאלה, זה אותו שאלה. אבל אם אתה מתחבר לשכל של אלוהים, אז גם אין לך שאלה למה. כי אם אין הבדל בין טוב לרע, אז אתה גם לא שואל למה יש הבדל אם אין הבדל. כי אין הבדל בין הבדל ללא הבדל. ואתה בסוף רואה שאין הבדל אפילו אם אתה מבדיל או לא מבדיל. אז אתה יכול להיות מבדיל, יכול להיות לא מבדיל, וזה ואין שאלה למה ככה ולא ככה, כי אין הבדל אפילו בין להבדיל ללא להבדיל. עכשיו, מהצד שלך, אז אתה אומר, רגע, אז אם אין הבדל, אז למה הוא עושה? אבל אצלו אין הבדל בין יש הבדל לאין הבדל. זאת אומרת, הוא יכול להבדיל, והוא עדיין בלא להבדיל. אחד, וזה שתיים כאחד. אין הבדל בין אחד לשתיים, זה תמיד שתיים, זה תמיד אחד. טוב, תן סיכום של מה שאתה הבנת ומה שדיברנו. סיכום, מה יצא לך מה שדיברנו? ואיפה זה מוביל אותך בעצם בהתבוננות? אפשר לפני איזה נקודה מסוימת? כן. מה שדיברנו לגבי הטוב והיחסי כל הזה, עכשיו, כי לגבי הנקודה שאמרנו שאם כל הזמן אדם יפרש באופן עקבי את כל מה שקורה לו, את הדברים הרעים שקורים לו רק כטוב, אז אולי יחווה יותר את הטוב. אולי יחווה יותר את הטוב. כן, אי אפשר לחוות טוב בלי שיש לך קונטרסט של רע בתודעה. אוקיי, תתאבק. סוג של פלונטר. אני ידעתי שאתה תגיד את זה. אתה אומר, זה בעיה רצינית, אז מה? מה, אי אפשר רק טוב? מה, אני תמיד חייב להרגיש גם רע? אתה צודק, יפה, רגע, קיבלת שכל, התחלת להבין. נו, ומה? אז אמרתי לך, אם תחפש את האמת עד הסוף, אתה בסוף לא יהיה לך שום פלונטר. זה פלונטר, אתה אומר, כן, אז מה, אז אי אפשר להרגיש טוב, אני תמיד חייב להרגיש גם רע, כאילו... מה זה? זה קטע, קטע מבאס. כאילו זה כמו מישהו אומר, תקשיב, אף פעם לא תהיה מאושר. לא משנה מה אתה עושה, תמיד יהיה לך נורא. זה דיכאון קטלני. אבל מה הפתרון? קודם כל זה בשורה טובה. למה זה בשורה טובה? כי אז הוא אומר, אתה תמיד תרצה לשנות, אתה תמיד תמשיך לחיות. למה זה בשורה רעה? כי אתה אף פעם לא תהיה מרוצה. ואם אתה לא מוכן לקבל את הבשורה הרעה שאומרת שאתה אף פעם לא תהיה מרוצה בשלמות, אז אתה צריך לחפש את האמת עד הסוף. אם תחפש את האמת עד הסוף, אתה תגיע לפרספקטיבה שבה זה כבר לא משנה אם אתה מרוצה או לא מרוצה. אני בדיוק הייתי במצב הזה, בדיוק אותו מצב. אמרתי, רגע, אז כאילו מה, אני תמיד מרגיש חיסרון. כאילו לא משנה מה אני אעשה, אני תמיד ארגיש שחסר לי, וזה לא מקובל עליי. שמה אני מתאמץ? בכל מקרה חסר לי. ואז הבנתי שאני צריך לך, ואז חיפשתי את האמת. ואז הבנתי שאין הבדל בין חסר ללא חסר. תסביר מה הבנת. כשאתה בוחן את הטוב היחסי שאתה מחפש, יוצא לך מצב ש... או אם תלך עד הסוף עם הטוב היחסי, אז תגיע למצב של... של... כבר לא טוב. ניטרול לעצמי, ניטרול לעצמי, זה סוג של ניטרול לעצמי. נכון. או שאתה מגיע למצב ש... או שאתה תשתיל, אתה תחיה במצב של טוב שיש רע בצידו. נכון. ואז יש שתי אפשרויות פעולה. אפשרות אחת, להשלים עם זה. ויש דבר טוב בזה שאתה תמיד קיים. אני לא הבנת איך תמיד קיים, למה זה אומר שאתה תמיד קיים? זה אומר שאתה תמיד תמשיך לשנות את המציאות. אתה אף פעם לא תהפוך להיות כלום. אתה תמיד תמשיך ליצור שינוי, תמיד יש שינוי. אוקיי, אתה תמיד תרגיש שאתה קיים, כי אם יום אחד אתה תפסיק לרצות, אז אתה כבר לא מרגיש שאתה קיים. כן, אוקיי, ואם אתה לא מוכן לקבל את זה, אתה אומר, לא, אני לא רוצה. אני לא רוצה את הטוב ולא רוצה את הרע. רוצה להיפטר לגמרי מהרע. לא רוצה את הטוב, רוצה רק בלי רע. אז...
אז מחפש. מה מחפש? מחפש... את האמת המוחלטת. את האמת המוחלטת. שזה אומר ששום דבר שאתה לא בטוח בו באופן מוחלט, אתה באופן מוחלט לא חושב אותו. אתה באופן מוחלט לא מזדהה עם שום דבר שאתה לא בטוח בו באופן מוחלט. זה יגרום לך לכך שבאופן מוחלט תזדהה עם שום דבר. ואז לא יהיה שום חיסרון. מה זה להזדהות באופן מוחלט? לא לקבל אותו כאמת. אבל זה בעצמו סוג של סבל. בסדר. אבל אם עושים את זה עד הסוף פעם אחת, אז אחר כך אתה כבר מגיע להבנה שזה כבר לא משנה אם יש חיסרון או אין חיסרון. פעם אחת עוברים את זה וזהו. עד הפעם הבאה. עד הסיום הבא. אבל בכל מקרה בגלגול הזה זה פעם אחת. בתודעה הזאת זה פעם אחת. מה זאת אומרת בתודעה הזאת? זאת אומרת, אם נגיד התודעה, ימחקו לך אותה, או שתשכח, או משהו מסוים, אז אתה בהתחלה תתחיל. אבל כל זמן שאתה זוכר מי אתה, יש לך תעודת ביטוח שאתה לא, שאתה במצב הזה. כל זמן שאתה, יש לך זיכרון, אתה זוכר, כל זמן שאתה, השכל שלך עובד, אפילו בלי זיכרון. אם השכל עובד, אפילו לא צריך זיכרון, נגיד שימחקו לי את כל מה שאני זוכר. אם השכל שלי עובד, אז מה זאת אומרת שכל? לא יכולת לדעת דברים. על להבין. אם אני מבין, אם אני מחובר לאמת, אז זה לא משנה אם אני זוכר או לא זוכר, לא משנה, אז אני תמיד בא בתודעה הזאת. אבל מי זה אני? אני זה התודעה? אני זה לא מבין לתודעה? אני זה התודעה. אני שווה תודעה, שווה שכל, שווה זה, שווה זה. זה אותו דבר בסוף. אבל אני לא מבין, אני הוא לא נצחי. במצב הזה? כל דבר שקיים, בצד מסוים הוא נצחי, בצד מסוים הוא לא נצחי, כל הסיפורים הרגילים, לא? לא, כי אני לא מבין למה אתה אומר עד שחכו לך. לא, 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 הוא יכול, לא, אתה צודק, אתה צודק, לא, לא, אתה צודק, אתה צודק, לא. הוא נצחי, אבל זה שהוא מבין שהכל אחד זה לא נצחי, זה יכול להיות שזה ישתנה אצלו, אתה מבין? לא הבנתי. תראה, זה שאני קיים לנצח זה ברור. אבל זה שאני תמיד ידע את זה, זה לא ברור. אה, לא יודע. מה לא יודע? אבל איפה הקיום אני צריך בכלום? לא. תראה, ככל שאתה נכנס יותר פנימה, אז זה הופך להיות פחות משתנה, ואז יותר נצחי. לא הבנתי, מה ניתן לדבר? ככל שאתה מזדהה עם ישות בסיסית יותר, אז היא יותר נצחית. עוד פעם, ההבנה היא לא בהכרח נצחית. אבל הקיום הוא נצחי. עכשיו, זה שההבנה היא לא נצחית, זה טוב או רע, זה גם טוב, זה גם רע, ואם אתה מבין אותו עצמו, אתה מבין שזה גם לא משנה אם זה טוב או רע. בהיבט מסוים זה מאוד רע שאני יכול לשכוח את מה שאני יודע. בהיבט מסוים זה מאוד טוב. למה זה מאוד טוב? כי אז אני יכול לדמיין את עצמי לא יודע, ואז אני יכול ליהנות מזה שאני יודע. ובהיבט מסוים זה לא משנה אם זה אני יודע, זה לא משנה בכלל. כי זה אין הבדל בכלל בין טוב לרע. בהיבט מסוים, אם אני אשכח את מה שאני יודע, זה אסון. כי אני פתאום אסבול. בהיבט מסוים, זה טוב שאני יכול לשכוח את מה שאני יודע. כי ככה אני יכול לדמיין שאני לא יודע את מה שאני יודע, ואז אני יכול ליהנות במה שאני יודע. ובהיבט מסוים, זה לא משנה בכלל. מה זה משנה אם אתה יודע או לא יודע? בדיוק אותו דבר. מה אתה? מה זה? תן לי שומע. יאללה, נמשיך הפעם.